תראו את התמונה הזאת ששלח לי אתמול, ואני אומר לכם, היו לי דמעות בעיניים, מנכ״ל מחה. מחה מה זה? מושבי חבל עזה. הם נטעו אתמול משקי חבל עזה, שגורשו לפני 17 שנה, והמשיכו לעשות ציונות, לקחו שטחים על הגדר, ונטעו אתמול, הוא כותב לי ככה, היי, נטיעת אבוקדו, 2024, ושטחי מחה הסמוכים לגדר. זו תשובתנו, הציונות, הציונית, ההתיישבותית, והחקלאית, אירועי השביעי לאוקטובר. אז רק בזה לפתוח, כי בסוף זאת מדינת ישראל שלנו, זה הניצחון, זה החוסן הלאומי, ואנחנו נמשיך לעשות ציונות, חקלאות, התיישבות, וכלכלה, כן, וכלכלה זה חלק מהציונות במדינת ישראל. רגע לפני התודות, אצלי המסע הזה מתחיל ב... סוף ינואר, תחילת פברואר 23, אני נכנס למשרד האוצר ומתחיל את הטקס הדתי של התקציב וחוק ההסדרים. נכון גל? באים ומציגים לי את כל ה... ומציגים לי איזה קומה נוספת שרוצים להביא בתמרוקים אחרי שהממשלה הקודמת התחילה. משהו בתקנות, ברסי, לא זוכר, 13 רכיבים, 11 רכיבים. אמרתי, תקשיב, אני לא מצליח להבין, מה זה קרבות השוחה האלה? בוא נעשה דבר נורא נורא פשוט. כל מה שמשווק באירופה, משווק... תשמע, שר, אין סיכוי בעולם. אתה לא מבין מה זה. זה ללכת נגד כל העולם, נגד כל המשרדים, ונגד כל הרגולטורים, ונגד כל היבואנים, ונגד כל הטייקונים, ונגד... אמרתי, אני לא מצליח להבין מה כל כך מסובך בלומר שמה שאוכלים או צורכים, או מתקינים, או בונים איתו 400 מיליון איש, וכמו שאמר השר ברקת, מיליארדים שקונים את הסטנדרטים האלה בכל העולם. טוב גם למדינת ישראל. אמרתי, אני לא מוכן לקבל את זה. ופה אני אומר תודה, קודם כל באמת לניר, כי דיברנו על זה רגע בינינו, ובסוף ניר כשר כלכלה לקח את זה בכל הכוח, ואגב, נכון, שפחה יאמר שמהרגע הראשון, אמרת שזה נכון, אגב, זה נכון גם בדברים אחרים, אנחנו עושים את זה עכשיו. אנחנו עושים את זה גם בבורסה. ראש רשות ניירות ערך מוביל עכשיו תהליך יוצא מן הכלל, והוא יהיה כזה, הוא יהיה חד ומשמעי ודרמטי, חוק ה-PSD שעבר. אם תרצה להגיד את הוועדת הבריאות כבר תשעת. ואני רוצה לומר לכם, תראו, אנחנו עושים פה היסטוריה, מכיוון שההצבעה הזאת פה משלימה סריה של 4 חוקים, רפורמה שלמה. הבריאות היא פקטור משמעותי מאוד, והמזון, אבל יש לנו את מוצרי הצריכה, ויש לנו את המוצרים בבנייה, ויש לנו, זה 4 חוקים. ולא צריך בנמל. זה עוד העברת קודם, זה כבר נכנס לתוקף, אדוני השר. אבל 4 חוקים עכשיו שמשווים את הסטנדרטיזציה הישראלית לסטנדרטיזציה הבינלאומית, בוועדת הכלכלה ובוועדת הבריאות, ואני אומר לכם ולאזרחי ישראל, זו דרמה. אין פתרונות קסם לכלכלה ולצמיחה וליוקר מחייה. אלה נוסחאות כלכליות פשוטות. כשיש שוק תחרותי, הוא מייצר פריון גבוה ומחירים נמוכים. וכשיש שוק לא תחרותי, אז הוא סטגנטי, והוא בפריון נמוך ולא יעיל ויקר. ככה זה עובד. אני אומר את זה גם לאנשיי בתוך משרד האוצר, עכשיו בתוך מלחמה, אירוע כלכלי מורכב, וצריך להתכנס פרמננטית ומה שאתם לא רוצים. המפתח הוא צמיחה, צמיחה, צמיחה וצמיחה עושים כשמתקנים את העיוותים בשוק. כשמייצרים כלכלת שוק חופשי, כשמסירים חסמים של רגולציה ובירוקרטיה, ובוא נאמר את האמת, הרוב נמצא אצלנו במשרד הממשלה. ראש הממשלה אומר כבר הרבה שנים, בצדק, כלכלה ישראלית זה קפיץ. שיש רגל שדורכת עליו, קוראים לה בירוקרטיה, רגולציה. וכל מה שאנחנו צריכים לעשות כאנשים בממשלה ובכנסת, זה להוריד את הרגל ולשחרר את הקפיץ, והוא יקפוץ. הוא יקפוץ לממדים ענקיים, כי יש מוח יהודי, ויש יזמות, ויש תעוזה, ויש חדשנות, ויש רוח ציונית איתנה, שבאמת תיקח את הכלכלה ואת המדינה לגבוהים אחרים. אם אנחנו נשחרר את הרגולציה, אנחנו נייעל את המגזר הציבורי, אנחנו נכניס דיגיטציה, אנחנו נסיר את החסמים, אנחנו נייצר סטנדרטיזציה אחידה בכמה שיותר תחומים. זה נכון, ניר, לא רק בהייטק, ולא רק בבנקים, ולא רק בכל דבר. והדבר, אז עכשיו תראו, צריך לומר את האמת, שנים, עשרות שנים, עשרות שנים. אני כל הזמן אומר שמדינת ישראל זאת הסתדרות עובדים שהקימה מדינה, ולא הפוך. עשרות שנים נבנו כללי רגולציה, שכביכול הרציונל שלהם היה טובת הציבור. התוצאה שלהם
אולי זה גם היה מכוון, הייתה לשמור על האינטרסים של שחקנים חזקים, טייקונים ששלטו במשק, ועשו הכל כדי למנוע פתיחה שם. והשתמשו ברגולציה מעולמות שונים, שכביכול נועדה להגן על הציבור, אבל לסוף יגן על האינטרסים שלהם. וכן, ממש בתחילת הדרך, ראש הממשלה, השר ברקת ואני, אמרנו, המדיניות שלנו זה ניהול סיכונים יותר גמיש. וזו המדיניות שלנו, והיו לנו על זה ויכוחים יוצאים משפטיים, מה מותר לנו ואסור לנו, אני מזכיר לך, לא בשל, כן בשל. מדיניות ניהול סיכונים, זאת ליבת הסמכות והאחריות של ממשלה ושל כנסת. ומה שאנחנו עושים עכשיו, זאת מהפכה במדינת ישראל. אנחנו עוברים מניהול סיכונים מגה שמרני, שכמו שאמרתי, שירת בעיקר את הטייקונים, לא את הציבור, והולכים למדיניות ניהול סיכונים יותר גמישה. והתוצאה שלה, כמו שאמרתי, תהיה שהשוק עכשיו יעבוד בצורה הרבה יותר טובה. זה נכון ליצור הישראלי, לא רק ליבוא. וזה נכון ליבוא, וזה נכון למערכת היחסים החדשה שתיווצר בין הגורמים האלה. וכולם יצטרכו להיות טובים יותר, יעילים יותר, חדשניים יותר, בפריון גבוה יותר, לעמוד בתחרות גדולה יותר, להביא תוצאות טובות יותר, ומחירים זולים יותר לאזרחי ישראל. ואני אומר לכם באחריות, אנחנו לא נעצור כאן. אנחנו לא נעצור כאן. אנחנו נהפוך כל אבן. כל אבן. כדי לתקן עיוותים של הרבה מאוד שנים בשוק הישראלי, לייעל, לשפר, לשחרר בעיקר, לשחרר, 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 בגרזן את הרגולציה ואת הבירוקרטיה. מילה אחת של תודה, אז קודם כל באמת לשרים, לראש הממשלה קודם כל, כי באמת זה מהלך מאוד מורכב, וראש הממשלה ליווה אותו בוועדת שרים ליוקר המחיה, בדיונים סדרתיים, זה נכון שבמלחמה מה לעשות, נשאבנו לדברים אחרים, אבל זה אחד הדברים הראשונים שראש הממשלה חזר אליו בחזרה לשגרה. תודה רבה לשרים הרלוונטיים, זה בעיקר שני השרים האלה שבאמת, ואני אומר גם למנכ״ל לברס, יש פה שינוי דרמטי, דרמטי בתפיסות שלכם. איפה היית כל השנים, גברתי? אם רק היית נולדת איזה 20 שנה קודם, היינו כבר בעולמות אחרים. אבל באמת תודה. זה יש פה שינוי, יש פה שינוי משמעותי מאוד. תודה רבה ליושב ראש הוועדה. קחת פה משימה ענקית, ואני בהזדמנות הזאת מוזג גם לחבר הכנסת ביטן, המקביל שלך ועדת כלכלה, שגם עשה את הרגליים שלו בתוך הרפורמה הזאת. תודה לכל האנשים שפה עושים לשולחן. גל, תודה מיוחדת לך. באמת, שוב, מאותו דיון חוק הסדרי מקורי, גם אתה וגם כפיר, סגן ראש אגף התקציבים שאחראי על הסוגיות האלה, לקחתם את זה, ובאמת הפכתם כל אבן. תודה למנכ״ל שלך, שלא נמצא פה, ומגיע גם לו תודה גדולה, ודחף את זה לאמנון. אני אומר לכם ולאזרחי ישראל, יש כאן ממשלה טובה שעובדת עבור אזרחי מדינת ישראל. הובלנו כאן רפורמות מטורפות. חוק תשתיות לאומיות, זה דרמה אדירה, אנחנו כבר רואים את הפירות שלו. חוק המטרו, שהוצבע אתמול, ויגיע. וקרן הארנונה, לקחנו רפורמות גדולות, משמעותיות, ואני אומר לכם שאנחנו נביא את זה גם בתקציב של 25, ויהיה תקציב סופר מאתגר, פיסקלית. אבל העיקר בו יהיו כמה בשורות גדולות מאוד, שיצרו פוטנציאל צמיחה אדיר למשק הישראלי, לכלכלה הישראלית, יחזקו את האימון, גם שלנו כאזרחים, וגם של השווקים, של מי שמשקיע בכלכלה הישראלית, והעתיד שלנו הרבה הרבה מעל השמיים. אז באמת תודה רבה רבה לכולם.